אם אתם ידעתם שיש 7 אורחים מהתורה שמגיעים כל יום בחג סוכות, וכל יום יש מישהו בראש המשלחת. ביום הראשון זה אברהם אבינו, אז קבלו 5 דברים מרתקים שלא ידעתם, כמו שהזקנה הגיעה מאברהם אבינו. 1. אברהם אבינו היה הראשון בעולם שהכיר באלוקי ישראל, והפיץ את אלוקי ישראל ברבים. איך הוא גילה את זה? בגיל 3, לפי המדרשים, במערה, שהוא היה לבד, בלי אמא, בלי אבא, וככה הוא גילה את אלוקי ישראל. איך הוא גילה את זה? הוא הסתכל על השמש ואמר, אוקיי, יהיה אלוקים. ואז אחרי זה הוא אמר, רגע, היא לא יכולה להיות, כי אז היא מתחלפת עם הירח. ואז הוא אמר, אוקיי, הירח האלוקים. ואז הוא אמר, הוא לא יכול להיות, כי הוא מתחלף, עד שהוא הגיע לתובנה שיש אלוקים אחד בשמיים. 2. אברהם אבינו ניצל מאש שורפת וחיה, וזה היה בכפר אור כסדים כשהיה צעיר. תגידו לי אם אתם רוצים את הסיפור המלא. היה מלך מאוד מאוד רשע שרצה לשרוף אותו. תרשמו לי בתגובות מי היה אותו המלך ואיך השטן קשור לכל הסצנה הזאת. 3. המלחמה הראשונה בהיסטוריה, מלחמה שבה אברהם לקח חלק, מלחמת 5 המלכים נגד 4 המלכים. אברהם נכנס למלחמה בגלל לוט. אבל למה הוא נכנס למלחמה? למה? כי לוט היה דומה 1 ל-1 כמו אברהם, והמלך שחטף את לוט היה בטוח שהוא חוטף את אברהם אחרי כל השנים שהוא מחפש אותו. ואז אברהם היה חייב להיכנס, שמא לא יגידו בעולם שחטפו את אברהם אבינו. נעשו ניסים מטורפים במלחמה הזאת לפי המדרשים. רק אברהם אבינו ואליעזר עבד אברהם היו מול מלא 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 משאר המדינות, פלוס לא היו צריכים נשק, כי החול והפר הפכו לחצים וחרבות. לפני שאני אומר איך חוג מלך הבשן קשור לאברהם אבינו, שימו לב שאהבתם את הסרטון, שלחצתם כאן על הפלוס ופרסמתם מחדש ועקבתם לעוד תכנים חריפים ומטורפים על התורה המטורפת שלנו. אז איך הוא קשור לאוג מלך הבשן? אוג מלך הבשן ניצל מתקופת המבול בזכות נוח, והוא אמר לאברהם אבינו על זה שלקחו את לוט כשבוי, ועל זה בירך אברהם אבינו את אוג, למרות שהוא עשה את זה במטרה לא טובה. תרשמו לי למה הוא רצה בכלל לעשות את זה והודיע לאברהם אבינו. אגב, בזכות זה שאברהם אבינו היה בפסח הכין מצות והכין סוג של עוגה, קראו לאוג אוג מהשם עוגה. 5 ואחרון והכי מטורף, שימו לב שאתם מפיצים את זה, זיכוי הרבים עליכם. עד אברהם אבינו לא הייתה זקנה בעולם. אנשים היו נראים כמו שאנחנו נראים כרגע. לא הייתה זקנה, לא היה פנים של מבוגר, שיער לבן, קמטים, ואברהם אבינו ויצחק אבינו היו נראים אותו דבר. היה להם אותו דויקן פנים, ולא ידעו מי זה אברהם, מי זה יצחק, ולא ידעו את מי לכבד, כי אברהם אבינו הכי היה צריך להראות לו כבוד. אז אברהם ביקש מהקדוש ברוך הוא שתהיה זקנה בעולם, שידעו להבדיל, וככה ידעו גם לכבד יותר את המבוגרים. והפרק הבא יהיה על יצחק אבינו. אז תגידו לי אם אתם רוצים חלק 2 על יצחק, שהוא כנגד היום השני בסוכה.